שלום לכם בפרק שופר תמיד, ואנחנו בפרק של ספור, ואנחנו הולכים להמשיך. בפרק הקודם תקפו אותי ופרקו לי את השבט המסכן שלי, ונשאר לי רק כמה ארבעה אנשים. אחד מהם אין לו חיים, אני אצטרך שהוא יאכל משהו. בוא נגיד לו לאכול. בעצם יש כמה שאין להם חיים, בוא נגיד גם לא לאכול. הצ'יף שלי חזר לחיים, כן יופי, הוא פה, הוא חי, תגידו לו שלום. ואני צריך עכשיו להביא עוד אנשים פה, נסות להוציא עוד פה עוד ביצים מהבקתה כאן. מה הם עושים בפנים? אוקיי, זה אחד. אני צריך עוד אוכל בשביל זה. אוקיי, אני יכול עוד. אוקיי, ואני צריך עוד. אני רוצה למלא בחזרה את כל הסלוטים של האנשים פה בצד ימין. למה זה לא נותן לי? או הנה. אוקיי. ואמרתם לי בתקיפה שהייתי צריך ללחוץ פה על הטורץ'. טוב, עכשיו אני לא רואה את זה, אבל פה למטה את הכפתור של הטורץ'. באיפה אני יכול לראות מה הדבר הזה עושה? התקפות האלה, זה רשום פה איפשהו? ספורפדיה, בוא נראה. Civilization Game, Drive Game, Creature Game. לא, זה לא זה, נו. פה אולי רשום משהו? זה אני. יופי, רשום פה דברים עליי, אבל איפה אני יכול לראות? זה לא מראה לי מה התקפות האלה עושות. כאילו, הגשם, אולי זה יכול לעזור לי במשהו, אבל לא יודע מה זה עושה. Buddies. יכול למצוא חברים? מה? לא הבנתי. טוב, לא משנה. נסתדר. בכל מקרה, אני מביא פה עוד אנשים. יש מלא ביצים ש... אוקיי, זה לא ביצים, זה ילדים. הם תכף גדלים פה, בצד ימין אפשר לראות. אוקיי, ועכשיו אני רוצה להביא לחלק מהם. אני רוצה לתקוף את האלה שתקפו אותי. בוא נביא לכולם טורצ'ים. אוקיי, אני אקח כמה. והפעם אני כן אשתמש בטורצ'ים, לא כמו פעם קודמת. אתם יודעים מה? אולי אני אעשה חברים קודם, כי אני צריך להשיג עוד נשקים. בוא נראה, נגיד השבט פה הם כבר חברים שלי, נכון? אלה אוהבים אותי, כן. אני צריך שבט אחר, יש פה עוד שבט. אלה לא תקפו אותי או שכן? אוקיי, הם סונים אותי, אז כנראה שהם כן תקפו אותי. ופה יש עוד שבט, ואלה גם סונים. מה זה, כולם סונים אותי? לא עשיתי כלום. טוב, אלה תקפו אותי ראשונים, אז בהם אני הולך להתנקם, ואני אנסה לעשות חברים אחרים כדי להשיג, לא יודע, משהו של נשקים או משהו, ואז אני אתקוף, אני אתנקם באלה שתקפו אותי קודם. אוקיי, כולם גדלו כבר, כולם ברמה קבועה, כי זה נראה שכן. אז בוא נראה. קודם כל, הרסו לי פה את הזה, נו. צריכים לנות אותו מחדש. אני צריך אוכל. בוא נגיד לכולם לאסוף אוכל. אוקיי? ברגע שלי מספיק אוכל, אני אוכל לבנות את הזה. למרות ש... כמה זה עולה זה? אה, זה עולה 20, אני יכול כבר, אוקיי. אוקיי, הנה, בניתי את זה. רגע, עצרו, לא כולם אוכל, לא כולם אוכל. אני אשים 2, שיהיו חיים לאסוף אוכל. נביא להם את המקלות האלה. כל השאר, נביא להם מרקס, כדי שינגנו להם שמה. אוקיי, הם לקחו. אוקיי, ויש פה 2 שלא עושים כלום, כאילו. נביא להם טורצ'ים שישמרו פה. עכשיו, אלה עם המרקס והצ'יף, זה אלה. אוקיי, בוא נשלח אותם לכאן. בוא ננסה להיות חברים שלהם. אולי נשיג קצת מידע על מבנה חדש, לא יודע. או, יש פה את הצור הזה. בוא ננסה לו להתקרב אליו. בוא ננסה להם זיקוקים. נהיה להם אוהבים את זה. בוא ננסה זיקוקים. או. אוקיי, הם נרגעו, הם פעם שנו אותי. אוקיי, הם אוהבים זיקוקים, סבבה? בוא נדבר איתם. כן, הבנתי, זיקוקים מאוד יפה, יאללה, נו בוא נדבר, בוא ניגש לביזנס. מה? מה דפק, הופיעו פה יצורים. הם לא היו פה קודם. טוב, יאללה, יש להם, אני את הדבר הזה. יש לי מרקס, זה עוזר? יאללה, מרקס, כוח המרקס. למה יש לי פה אחד שלא עושה כלום? לא, יש לי אחד שאמור לתקוף, הוא לא אמור להיות כאן, בוא נעיף אותו. איך הגעת לכאן? תחזור לכאן, לשמור. וואו, שכחתי להגיד להם לאסוף אוכל. רגע, מהר, בוא נחזור. נראה לי איבדתי את זה. אולי אם אני אעשה גשם זה יעזור? למרות שכבר יש גשם, זה גשם על גשם. בוא נעשה עוד פעם. נו, אבל היצורים האלה פה מפריעים לי. למה הם שונאים אותי? מה עשיתי? כי עשיתי להם גשם כאילו? טוב, בוא נאלף אותם. היי, באתי לאלף אתכם. אוקיי, זה לא נותן לי לאלף אני חושב? או שכן? מביא להם אוכל? לא הבנתי, מה אני עושה? לא, אוקיי, הילפתי? לא הבנתי. עשיתי achievement גם, מה לזה עשיתי? לא הבנתי, הם שנו אותי, הוא עשה משהו ופתאום הילפתי? לפחות אחד מהם יבוא אליי ויגן לי על הבית. בואו ננסה עוד פעם. בוא, אני מנסה להשיג פה חברים. משחק תיתן לי. אוקיי, יאללה. מרקס. מרקס. אני לא חושב שזה יעזור, כאילו. לא, הם רוצים את השופר הזה, אין לי שופר. יש לי רק מרקס, נו, זה אמור להספיק. אוקיי, זה לא הצליח. נתנו לי 9. לא, 6. אוקיי, חשבתי 9. טוב, אתם יודעים מה? לא צריך חברים. בוא נלך לתקוף את האלה שתקפו אותי, וזהו. נלך ככה, כמו שאנחנו. יש לי פה בינתיים את אלה שמשיגים לי אוכל. בוא נארגן את הצבא שלי, אוקיי? אלה לפה. אני יכול להביא את היצורים האלה? לא נכון. טוב, נשארים פה. זה עם הטורץ' וזה עם הטורץ'. נביא אותם לפה. כולל עם המרקס. הולכים להשיג טורצ'ים גם. יאללה, קחו טורצ'ים, עצבו את המרקס. תדליקו את המרקס באש, ואז יהיה לכם טורצ'ים. אנחנו הולכים לתקוף. אני לא צריך את הצ'יף לתקיפה, נכון? זה הצ'יף? כן, זה צ'יף סטיינס, משהו קוראים לו. טוב, הצ'יף אני לא צריך אותו. צ'יף תישאר פה. בוא נראה, אני יכול לבחור פה. אוקיי, אני יכול לבחור פה עם המניו בצד ימין. אוקיי, כולל עם הטורצ'ים. כולם לפה, יאללה. איקונו להתקפה. בוא נלך למצב התקפתי. כמה אנחנו? אנחנו 6 אנשים, יאללה, בוא נלך לתקוף. ולפה, יאללה, כולו. לתקוף כולם. ואני גם פה אני יכול להיכנס למים באיזה צור ענק יוצא. אוקיי, יאללה חבר'ה, תוקפים, אני לא יודע אם זה מספיק לי אבל אני בטוח שהולכים לפרק לי את הצורה. בוא ננסה, אם אני רואה שזה מדרדר יותר מדי. יאללה, כולה עם הטורצ'ים, יאללה. למה זה לא עובד? אני לוחץ 2. אולי פה אפשר לשרוף כאילו? אוקיי, אני חייב לשרוף כאילו, אוקיי. אז תקפו. אוקיי, אני בטוח שהולכים להרוג אותי. 96 משהו חיים, יש להם 100 ומשהו, אוקיי. אוקיי, אני חושב שהם יותר חזקים. לברוח, לסגת. לסגת, תמרחו, כשלא ירדפו אחריי. אוי שיט, הם רודפים אחריי. טוב, בואו לחיות מחמת, הם יעזרו. יאללה חבר'ה, כולם לקחת טורצ'ים, יאללה, תוקפים אותנו. אולי כי תקפתי קודם, אבל עזבו את זה רגע. רגע, בואו נביא אותם לחיות מחמת אמרנו. לחיות? לא, הם הרגו לי עוד אחד. תפסיקו לתקוף לי אותו. אוקיי, הם הרגו אותו. הם תוקפים עכשיו או שהם ילכו? כי הם פה ליד.
יש להם הרבה חיים. לא, הרגו לי את כל השבט עוד פעם, אני צריך עוד פעם להוציא מלא. טוב, נראה לי הם הולכים. אוקיי, אז לא הריון טוב לתקוף ככה, הבנת? בסדר. בוא ניקח עוד פעם מקלות ונמשיך לאסוף אוכל, כדי שיהיה לי מספיק לכל האנשים. יאללה, לאסוף אוכל. בינתיים אני אעשה להם פה פורבו בתוך הבקתה. לא, עוד פעם תוקפים אותי? עזבו אותי. הם תוקפים אותי. מי תוקף אותי? אלה בצד ימין? זה אלה, נכון? כן, יא מניאקים. טוב, אני אשאר ליד החיות. מהר, תקחו טורצ'ים, נו, תוקפים אותנו. מה הם עושים? הוא הולך להשאיר את האוכל שם, ואז בא לפה. טוב, בעצם לא צריך טורצ'ים, כי הטורצ'ים זה רק כדי להדליק באש את המקום. טוב, יש לי פה שלוש חיות, אמורים לעזור לי. יאללה, יאללה, תקפו. תראו, הוא עוזר לי. יופי. כן, תפרק אותו. תפרקו אותם. תראו, שתי חיות שלי. אוי, זה עוד שנייה מת. איך אני נותן לו אוכל? לא, הוא הולך למות. לא, הם הרגו לי. היו לי חד מחד מחמד. הם הולכים להצטער על זה, אני הולך להרוג אותם. אני הולך לשבור את כולם. לא, הנה, גדלו לי שתי מהילדים. יופי. כפו. הם הרגו לי עוד חד מחמד, לא? הלו, נלמד לי עוד חד מחמד. לא, הם הרגו לי עוד אחד. אין בושה. טוב, את אלה שפה הרגתי, נשאר לי פה שתיים. בינתיים בוא נשים פה עוד ילדים. מה? יש פה חללית. דפק. מה? למה יש פה חללית? בוא נזזל. אני יכול לעשות לה משהו? לא נראה לי. טוב, אני עדיין פה נפטר מאלה ש... אוקיי, יופי. נפטרנו מכולם? אוקיי, תיקחו טורצ'ים, אנחנו הולכים לתקוף עכשיו. הם מתקנים את זה. הלו, הם לקחו לי חיה, הלו. לא, לא, גנבים. בוא נה. לא עליי, הלו. יודעים מה, בוא נלך לתקוף ככה. למה יש חללית שתוקפת אותי? נו, אני חד מחמת עכשיו. גם מרגו אותי וגם חללית תוקפת אותי. זה לא פייר. זה לא פייר. טוב, איפה זה? זה פה. יופי, יש להם רק שתיים. יש להם דם, זה מפלצת פה ליד. אני מקווה שהיא לא תעזור להם או משהו. יאללה, תוקפים, יאללה. למי יש טורצ'ים? יש מישהו עם טורצ'ים? או עם הטורצ'ים? אתה הולך לתקוף פה. להדליק את באש את המקום שלהם. אתם יודעים מה? קודם בוא נהרוג את כולם, ואז נתחלק לקבוצות. חלק יתקפו את ההוא וחלק שני את השני. יופי, התקפה אסטרטגית. אנחנו יותר, אנחנו אמורים לנצח. אמורים. עוד פעם החללית? בוא נה, לכי מפה. עזבי אותי. יכול לתקוף עם הטורץ'? אוקיי, כן, אני תקפתי עם הטורץ'. וואו. אוקיי, אני שורף אותם כאילו? איך לא ניצחתי עדיין, הם ממש קצת. אני לא עושה להם דמג'. הם עושים לי, אבל אני להם לא. למה? עכשיו הוא תוקף, כאילו, לא הבנתי. שכחו לתקוף? הנה, הרגתי להם אחד. תקפו אותו, תתקוף אותו. אוקיי, נשאר. אוקיי, נשארו שתיים עדיין. זה עוד שנייה מת. הם הרגו לי הרבה מהאנשים, אבל זה הכל למאמץ משותף. תאמת ימי תחילו, אז מגיע להם. אוקיי, יופי, הרגנו את כולם, יאללה, עכשיו בוא נרוס להם את המקום המרכזי. יש לי עוד בן אדם אחד שנשאר לי שם, אני יכול לשרוף להם את המקום? לא, אין לי טורצ'ים. רגע, יש פה עוד אחד. בינתיים בוא נביא פה עוד אנשים. יש לי מספיק אוכל לשלושה אנשים, למרות שעד שיגדלו. פשוט יש מלא חיים למקום ההוא. אוקיי, יאו עם הטורצ', אני צריך אותך. אני צריך מישהו עם טורצ' שיבוא לפה. וואי, תראו, 600 ומשהו, 30 חיים, כאילו זה מלא, זה ייקח לי מלא זמן להרוס את זה. לפחות ניפטר מהם אחרי זה, אחד ולתמיד. אף אחד לא מתעסק עם השבט שלי. אף אחד. וואלה, דופקים לי אוכל, מה זה? אין בושה. עוד פעם מסונים אותי? זה אלה משם, שניסיתי להיות חבר שלהם. מי תוקף אותי עכשיו, נו? אלה? לא תוקפים אותי. מה? מי תוקף אותי? כי נפטרתי מכולם. איפה הוא עם הטורץ'? למה הוא לא יכול להשתמש בטורץ'? כנראה זה רק על אנשים. מה זה? מי תוקף אותי, נו? הנה, מצד שמאל, מה זה? אחד הילדים גדל. אני לא צריך להילחם בהם, כאילו, מה קורה אם הם הורסים לי את ה... אני חייב לברוח. לאן נלחמים בי? די, עזבו אותי. אין לי ברירה, אני חייב לברוח. אוקיי. אולי אני צריך להתחיל שבט חדש? טוב, בוא נראה, לפחות אני באמצע של להרוס את זה. אי אפשר להתנקם ככה, אני מנסה להתנקם במישהו, מצד שני תוקפים אותי. תראו מה זה. אין בושה, למה אלה החברים שלי לא עוזרים לי? אלה אוהבים אותי. תעזרו לי, בוא'נה, אין להם אף אחד, איפה כולם? הם כולם ישנים כאילו? לא הבנתי. טוב, בוא נראה איך הולך ההריסה שלי פה. אוקיי, אנחנו לקראת הסוף. יש פה סימן של זי כזה, כאילו מישהו ישן בפנים. וואי, זה מתקדם לאט. אוקיי, ירדנו מהמאה. יש פה כאלה שתוקפים אותי. אני כאילו מתעלם מהם, אני הורס טוב? יש פה רק שתיים טיימן, זה לא כזה... הרסתי? הופה, מה? לא הבנתי. אוי, לא, הרסו לי את השבט! לא! אבל זה בדיוק שאני באתי להרוס, לא, אני צריך להתחיל מחדש עכשיו? רק את השלב הזה כאילו? לא הבנתי. לא, התחלתי מהשמירה האחרונה כאילו. אוי, זה לא טוב. טוב, אז הפעם אני במקום לתקוף ישר, אני אנסה לגדול. אבל אני לא יודע איך לגדול, אני צריך להיות חבר או לתקוף שבט אחר בשביל זה. טוב, אני אנסה לצרף עוד חיות מחמת למקום שלי. ככה יהיה לי מי שיגן כאן. בוא נביא פה עוד ילדים. רגע, אני צריך לשים את המקום הזה של המקלות. ככה הם יוספו אוכל יותר מהר. אז בוא ניקח שתיים שאוספים אוכל נגיד. נגיד אתה, בוא לפה, קח מקל. אתה גם, קח מקל. בינתיים, בוא נביא פה עוד אנשים, ועוד אנשים. אוקיי, ומי לא, מי פנוי לא, ולא עושה כלום עכשיו? קודם כל אלה, זה מסתכל על מקל, מה הוא עושה? למה הוא עושה ככה עם הראש? הוא גילה את המרשמלו, מה זה? דפק? בוא לפה, תיקח מקל, תתחיל לעבוד. אוקיי, יש לו כבר מקל. אז לך תאסוף אוכל, יאללה, גם אתה. תאסוף אוכל. אתה, לך תעשה... בעצם אני צריך לקחת הרבה כדי לעשות חברים. או שאני יכול עם אחד. אני אקח את הצ'יף, בוא ניקח את הצ'יף. אני אנסה לאלף את האלה שהם היו... שהתפתחתי מהם, כאילו. הבופוסטריסקן. אוי, לא, עשיתי לתקוף, אופס, לא, רגע, לא לתקוף. לאלף, אוקיי. או, זהו, הילפתי. אוקיי, זה היה קצר. אין להם אוכל, זה חרה יצור עשיתי. אני יכול לאלף אותו? לא, נראה לי עצבני זה. בוא נאלף אותם, הם נראים לי כמו דרקונים כאלה. בוא נאלף כמה שיותר. יש לי הגבלה של מקום, אבל אין להם חיים כמעט. אולי דופקים יותר חזק? אני לא יודע. היי, באתי לאלף אתכם. קחו עצם. כולם אוהבים עצם כאילו? אלו מבסוט.
יש לי יותר מדי חיות בזה, הוא רושם לי. רשום פה למטה. אז אני לא יכול יותר? אז הילפתי, לא הילפתי, לא הבנתי. נראה לי שלא, כן לי מקום. טוב, בוא נראה. מה עוד אני יכול לבנות פה? יש לי פה את השופר הזה. אני יכול לבנות את זה, אז בוא נשים. בוא ננסה להיות חברים של אלה למעלה שניסיתי. בוא ניקח... כמה... בוא נשים פה עוד ילד. אני אקח כמה חבר'ה פנויים שלא עושים כלום. אני אקח אותם פה לצד. רגע, בוא נביא להם שופרים. קחו שופרים. יאללה, חבר'ה, יש לנו עבודה לעשות. כולם לקחת שופרים. תמיד אני אקח... אני צריך איזה שתיים עם מרקס או משהו כזה? יש פה אחד עם טורץ'. או עם הטורץ' אני אגיד לו לקחת מרקס. גם אתה תיקח מרקס. יופי, יש לנו שתיים עם מרקס. או תכף יהיה. הנה הוא לוקח עוד מרקס. אוקיי, יופי, יש לנו שתי מרקס ושלוש שופרים. זה אמור להספיק. בוא ניקח את כולם. יאללה, בוא נלך פה לחבר'ה למעלה. שהם כאן. יאללה, בוא נלך לדבר איתם. אוקיי, הם שונאים אותי, אני אעשה להם זיקוקים. ואז הם ירגעו, כי כולם יודעים שזיקוקים זה דבר מרגע. כשאני בלחץ, אני מקשיב קצת לזיקוקים. ויש לי אחד הילדים פה ש... הנה הוא גדל. אוקיי, אז בוא נגיד לו לקחת עוד מרקס, נהיה לי. שיהיה לי כמות שווה. אוקיי, הגעתי לפה. אוקיי, יש לי פה עוד מרקס, בוא נביא אותו לכאן. פור. זה. בוא לכאן, תצטרף אלינו. בינתיים אני אעשה להם פה זיקוקים, בשביל הטעם הטוב. אוקיי, נהיה לי, עשיתי את זה רחוק מדי, כי הם עדיין שונאים אותי. אני לא יכול לדבר איתם, אוקיי? לא, הם תוקפים אותי. תברח. עשיתי את הזיקוקים לא טוב. לא תקפתי אבל, מה אתם רוצים ממני? הם סתם עייפים אותי כאילו? לא הבנתי. אז איך שתן לי עוד פעם הזיקוקים, נו. נו באמת. טוב, אני חכה פה ליד. בינתיים אלה אוספים אוכל. איפה הם? איפה הספני אוכל שלי? Brown Village is offering you a tribe gift. Click the basket, accept it. מה? איזה basket? איפה? מה? מציעים לי מתנה. איזה basket? A Brown Village? מה זה village החום? משאירו לי מתנה איפשהו, אני חושב. איפה יש פה מתנה? זה? רגע, בוא לפה. אחד מהספני אוכל, זה? אוקיי, אני אומר לו לפתוח את זה, בוא נראה מה הביאו לי. וואו, תודה רבה. דפק, הביאו לי המבורגר. מה זה? מה זה? יאללה, תוקפים אותי. הוא בא לגנוב לי אוכל, נראה לי. לא הבנתי מה הביאו לי מתנה, אבל. מה זה? איך הצ'יף הגיע לפה? אמרתי לו לחכות שם. מה, הוא בא לאכול? רק הצ'יף יכול לפתוח את המתנה? לא הבנתי. הנה, הוא הרים אותה, ו... זה שמונה אוכל הביאו לי, אוקיי? זהו, זה הכל? קמצנים, מה שמונה אוכל? יש לי מלא. אני יכול לאמץ אחד מאלה? לא, אין לי מקום. טוב, בוא נראה, וואי, הזיקוקים ניתנים, מה זה לאט? מה אני יכול לעשות בינתיים? יש מישהו שלא שונא אותי? אלה הביאו לי את המתנה, נכון? אלה אוהבים אותי. אלה גם שונאים אותי. למה שונאים אותי? מה עשיתי? יש פה עוד וילי שפספסתי איפשהו? לא, רואים את הכוכב. אם אני הולך רחוק. אוקיי, אז מסתבר שהבקתה שלי פה, העיר עלה באש כבר הרבה זמן, ולא שמתי לב. ורק עכשיו אני מחווה את זה. וגם פה עולה באש. אז רגע, אז בוא נשים אחד שיחווה כאן, השני פה. הוא מתקן, פה לא עולה באש, אוקיי, רק פה עולה באש. עכשיו מתקנים, יש להם פטישים? מה תוקפים אותי, נו? יואו, עזבו אותי בשקט. איפה כל האנשים? מה, עוד פעם חללית? עכשיו חללית אחרת. נו, עזבו אותי, די. יאללה, כולם לקחת טורצ'ים. טורצ'ים כולם, יאללה, תוקפים אותנו. זאת לא סימולציה, אני חוזר, זאת לא סימולציה, תוקפים אותנו. אנחנו צריכים טורצ'ים. כיפו! אוקיי, יש לנו טורצ'ים, תשתמשו בהם. למה יש חללית עכשיו שתוקפת אותי גם, נו? ולמה היא נראית ככה? אני יכול לעצב חלליות בהמשך? טוב, אני מכסח אותם די בקלות. לא, הם חטפו לי חיית מחמת. לכו מכאן. יואו, איזה מעצבנים. לא, הצ'יף, יחטפו לי את הצ'יף. אוקיי, הם לא חטפו לי את הצ'יף. אוקיי, זהו? הרחקתי אותם מהשטחים שלי? זהו, ניצחתי? ולא הרגו לי אף אחד, יופי, מצוין. חוץ מתחיית מחמד, שעכשיו אין לי. טוב, עכשיו, אני צריך עוד פעם לשים להם את השופר בכל זה. אמרנו, שלוש עם מרקס. אוקיי, יש לי כבר שתיים עם שופר. בוא נראה. עכשיו בוא נארגן אותם, כי אני יוצא למסע החברות שלי. ואז אני אכחיד את האלה בצד ימין. אוקיי, בוא נביא אותם לכאן. למה יש לי ארבע עם מרקס? לא, אני רוצה. חלק קחו מקל, ותתחילו לאסוף אוכל, יאללה. עוד פעם הביאו לי מתנה? טוב, אתה צריך לאסוף אוכל. עם אלה, אני הולך לעשות התקפת חברות. ועדיין שונאים אותי, אני אנסה להביא את הצ'יף מקדימה, שיעשה זיקוקים במקום הנכון הפעם. בוא נתקרב, תנו לצ'יף לעבור חבר'ה, יש לו זיקוקים להראות. שלום, באתי לעשות זיקוקים, היי. זיקוקים, תראו, הכל בסדר. או יופי, כבר נרגעו. אוקיי, זהו, הם שמחים עכשיו, אני יכול לדבר איתם. יאללה, בוא ננסה עכשיו עם השופרים. רגע, אני רוצה, אוקיי. אוקיי, שופרים, למה זה לא נותן לי? כי אני רעב? דפק? נראה לי הצ'יף רעב, בגלל זה לא נותן לי. טוב, רגע, בוא נאכיל את הצ'יף. צ'יף, לך לאכול. הכל לוקח שעתיים פה, מה זה? טוב, זהו, עכשיו הצ'יף אכל, וכולם מחכים לאדון צ'יף שיחזור לפה, ונוכל כבר להתחיל עם התהליך המאוד מסובך הזה. אוקיי, יופי, עכשיו אפשר? יאללה, בוא נתחיל. יאללה, הבאתי שופרים, הבאתי מרקס, מה לא הבאתי לפה? יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, הם עושים מרקס. מרקס יש לי. אופה. אני טוב בזה עכשיו, שופרים יש לי גם. כולם מבסוטים. עוד מרקס, יאללה, גם זה יש לי. מה, תוקפים אותי? אז בוא נעשה מהר, נו. עוד מרקס. מרקס עוד פעם. זהו, אנחנו חברים. ביי, הלכתי מכאן, כי תוקפים אותי. מי תוקף אותי? כן, הבנו, אנחנו חברים, כל הכבוד. אבל תוקפים אותי, אז עזבו את הריקוד. טוב, כולם מבסוטים, יאללה, כל הכבוד. מה זה, מה הסקתי? הסקתי משהו. הוסיפו לי עוד זה. אופה. אני חבר של של השבט הוורוד. אוקיי. טוב, עכשיו, כל אלה, מהר לחזור, דחוף, כי אני הותקפתי, או שלא.
עשה לי צליל כזה שהותקפתי. אולי לא הותקפתי? אוקיי, מוזר. לא הותקפתי. אוקיי, בסדר, מצוין. רגע, תוקפים אותי פה. רגע, מה? אז כן הותקפתי. תחליטו. רגע, מה? למה יש לי אפשרות? לא, לא רוצה לתת להם מתן, אני רוצה לתקוף אותם. תקפו, תקפו, אין לי טורצ'ים אבל, נו. מי זה, מה הם תוקפים אותי? מי הם בכלל? מי חושבים שהם? נטפל בהם אחרי זה. יש להם גרזנים, זה לא פייר. בוא נלך להביא טורצ'ים. בוא ניקח שתיים שיכולו להביא טורצ'ים. בוא נעזבו לי את המבנה, רגע, הם תוקפים לי את המבנה. תרגו אותו. אוקיי, יופי, יש שתיים עם טורצ'ים? יאללה, תפלו בו. עם הטורצ', יאללה. אני שורף לו את התחת. הופה. יפה, זה מוריד הרבה הטורצ'ים. תופנים אותי מרחוק פה, מה זה? אוקיי, זה עוד שנייה מת. שבע, אחד, מת. אוקיי, הרגנו אותו. עכשיו פה, אתה תקוף את ההוא. יש פה שתיים שלא יודעים מה לעשות. תקפו את ההוא, מה אתם לא יודעים מה לעשות? אני צריך עוד אנשים. וואלה, יש לי מלא אוכל, יש לי 165 כבר. ואני מביא אנשים תוך כדי שאני נלחם פה. למה לא נלחמתי ליד אחיות מחמד, ככה היו עוזרים לי? תרגו, תרגו אותו. עם הטורצ'ים. הופה, שרפתי אותו. גונבים לי אוכל תוך כדי, אין בושה, כאילו. די, עזבו אותי. זהו, ניצחתי, נשאר רק אחד. הופה. זהו, תעיפו אותו, תרגו אותו גם. זהו, מת. זה היה קל. אוקיי, ניצחנו עוד קרב, עשינו עוד חברים. אני כנראה יכול לבנות עוד משהו, בוא נראה. או, יש פה עוד כמה דברים. אוקיי, מצוין. אז כל זה נראה בפרק הבא. אני מקווה שנהנתם, תתנו לייק אם אתם רוצים לראות פרקים. תזכרו, יש לערוץ אפליקציית סטיקר אם אתם רוצים לתרום בצורה שאתם כן תקבלו משהו בתמורה. ותקבלו אפליקציית סטיקר מגניבה. אז יש קישור בתיאור הסרטון. מקווה שנהנתם, תקבלו טוויטר, תשאירו תגובה למטה. וזהו, נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.